לכם, המתקן לקליטת גז טבעי שעתיד לקום בעמק חפר גורם לחששות כבדים בלב התושבים. תושבי המועצה האזורית מגידו והסביבה נגד חוות הגז שאמורה לקום באתר חגית של יד יוקנעם. עמותת צלול נחושה להיאבק בכל מה שיש לה עכשיו כדי למנוע בכייה לדורות. מדובר באיוולת בטיחותית, ביטחונית חמורה לציבור. לא משנה איפה זה בארץ, וזה בדיוק העניין. בכל מקום בארץ מאות אלפי אנשים יהיו בסכנה, יחיו בפחד. בואו נלחם ביחד, נעיף מפה את מתקני הגז. לא יכול להיות שאנחנו נסכים לזה. זה תלוי בנו, זה תלוי בך ובך ובכם נוער ובכם מבוגרים. כולנו ביחד. המלחמה הזאת לא תפסק. אנחנו נמשיך עד שאנחנו נחזה מאחורה במתקן ימי שמטפל בגז, שהילדים שלנו וההורים והנכדים וכולם יהיו ללא הסכנה הזאת מעל ראשנו. מתקן כזה בלב האזור, בתוך הארץ, הוא מאוד מסוכן. אנחנו מדינה קטנה, מאוימת 24 שעות ביממה. זאת סכנה בלתי רגילה לתושבי האזור ולמדינה בכלל. אנחנו נשכב מתחת לטרקטורים ולא ניתן למדינת ישראל לסכן את הבית שלנו. זה בעיה שלנו. אנחנו יכולים להילחם בזה ואנחנו ננצח. המתקנים יהיו פה בים. אתם רואים את הים? רחוק, 20 קילומטר לפחות. להכניס מתקן לתוך מדינת ישראל. מרכי מורשת, שהשטחים שלנו הם שטחים ירוקים, פארקים, צומח, לתוך לב המדינה. להקים אזור פטרוכימי גדול, מה קרה לנו? מה קרה לנו? מבחינתנו כעמותת צלול, מעל הכל מדובר באיוולת סביבתית. הפגיעה בים כבר מתרחשת גם כך, ולכן אין שום הצדקה להקים את המתקנים האלה גם ביבשה. חובה על המדינה לשים מתקנים בעומק הים, תוך ניהול מוקפד ומדוקדק של הגנת הים. תשתתפו איתנו, תבואו להפגנות, תבואו להישכב לפני השופלים כשנצטרך אתכם. נהיה ביחד, ננצח. ואנחנו, עמותת צלול, שמנהלת את המאבק לסגירת מיכל האמוניה של חיפה כימיקלים, לא מוכנים למצוא את עצמנו במחדל עוד לפני שהוא יתקיים, לייצר אותו עכשיו. פשוט לא ניתן לזה לקרות, ואנחנו ניצבים פה איתכם בכל מצב, ביחד ננצח. ואנחנו צריכים את כל הציבור שיצטרף אלינו.